סימן רס"ג, סעיף א', יהא זהיר לעשות נר יפה, ויש מכוונים לעשות שתי פתילות, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמו, הגהה, ויכולים להוסיף ולהדליק שלושה או ארבעה נרות, וכן נהגו. האישה ששכחה פעם אחת להדליק, מדלקת כל ימיה שלושה נרות. כי יכולים להוסיף על דבר המכוון נגד דבר אחר, ובלבד שלא יפחות. כתוב כאן שנוהגים לעשות, לא נוהגים. יהיה זהיר להדליק נר יפה לשבת. סיבת העניין שמדליקים נר יפה, נר לשבת, מפני שריבוי אור זה עונג שבת. כמו שכתוב, כי נר מצווה ותורה אור. אומרת הגמרא על זה בשבת דף כ"ג, אדם שהוא מדליק נר לשבת זוכה, נר יפה, זוכה לבנים תלמידי חכמים. כל אחד ישתדל בזה, שעושה נר לשבת יעשה נר יפה, יעשה נר יפה יזכה לבנים תלמידי חכמים. מה זה נר יפה? כמו כל ההגדרות שיש בסימן רס"ג. ייקח לנו חודש, חודשיים, שנסיים את הסימן הזה כנראה, ושם תדע כל הדינים וכל הפרטים. אבל נר יפה, כל אחד תשאל אותו מה זה יפה, יגיד לך מה זה יפה. יפה! כפשוטו. אבל יש הרבה הגדרות. בכל אופן, אדם שרגיל בנר יפה, זוכה שיהיו לו בנים תלמידי חכמים. כי נר מצווה, נר של מצווה, זוכה לתורה אור. זוכה שגם כן יהיה לו בבית אור של תורה, יאיר לו בבית. לכן, כדאי מאוד להשתדל בזה. הרבה פעמים אנשים מתקמצים ולא עושים נר יפה. אחר כך, אחרי 20-30 שנה, אומר לו, חבל, ראית השכן שלי, היה איש פשוט לא כמוני. איך יצא, זכה בניו תלמידי חכמים? וידעו, זה אדם ההוא מקפיד בעניין הדלקת הנר. נר יפה, עושה את זה בססון, בשמחה, בחדווה, מנקה את הכוסות, שם שמן הכי צלול שיש, מסדר את הפתילות כהוגן, זכה לה ולתלמידי חכמים. אבל מי שלא עשה, שלא יבוא בתלונות. יש לך את הסגולה הזו. ולכן כתוב כאן, יהיה זהיר לעשות נר יפה. נר יפה, הפשטות הוא תקנת עזרא הסופר. הדלקת נר בשבת, תקנה של עזרא. אבל בפסיקתא זוטרתי, פרשת ויקהל כתוב, שכבר עוד בימי משה רבנו עליו השלום, התקין להם לישראל להדליק בשבת נר. לפי זה, הדלקת הנר היא דאורייתא. באמת בספר היראים, מרבותינו הראשונים, סימן צדיתת, הוא כותב שם, שהדלקת הנר של שבת דאורייתא. כלומר, יש חיוב לדעתו, הוא אחד מהראשונים, יש חיוב לדעתו הדלקת הנר מן התורה. אז אם כן, צריך להיזהר בזה מאוד. רבנו בחיה מביא בפרשת יתרו, שמכיוון שזו מצווה חשובה מאוד, ויש במצווה הזו כבוד השבת, לכן הזמן מסוגל מאוד, שבזמן הדלקת הנר, האישה תבקש כל מיני בקשות ותתפלל בזמן הדלקת הנר. אומר שהתפילה מתקבלת בשעה הזו ביותר. אדם יכול להתפלל בכל מיני זמנים, אבל אדם צריך לדעת שבזמן עת רצון התפילה מתקבלת יותר. לכן לדעת רבנו בחיי, מרבותינו הראשונים היה. אומר, ראוי להתפלל באותה שעה והתפילה מתקבלת ביותר. אז כל אחד יגיד לאשתו, זה הזמן להתפלל. כל מיני בעיות שיש בבית. בשביל זה בעלה הלך לשמוע דרשה ארוכה. יש לה זמן להגיד שעה את כל הבקשות שלה. ספר הבקשות. תבקש כל מה שצריכה. בעד ישראל, בעד משפחתה, בעד בעלה, בעד עצמה, בעד כולה. שזה הזמן מסוגל לזה. שבשעה שמקיימים את המצווה הזו, זו מצווה שמאירה מאוד בעולם. עוד רגע נראה כמה החשיבות של המצווה הזו, כמה היא ענקית. אז לכן זה הזמן המסוגל לזה.
בפרט היא מבקשת באותה שעה לזכות לבנים בעלי תורה. כי הרי הגמרא הביאה בשבת דף כ"ג שזוכים לבנים תלמידי חכמים. לכן זה הזמן מסוגל שתזכה לבעלי תורה. אספר לכם סיפור. קראתי פעם באיזה עלון, לא יודע, אני חושב עלון זה היה, הרבה שנים. היו אנשים לא דתיים, באיזה קיבוץ גרים. ואותה אישה באה מהשואה, אישה צעירה, והדבר היחיד שקשר אותה לדת, זה היה הדלקת הנר בערב שבת. לא היו שומרים שבת. מחללי שבת. אבל הייתה מדליקה נרות בערב שבת. למה? כי כך ראתה אימא עושה. אימא שלה אמרה לה לפני שמתה, שלקחו אותה במחנה, אז היא אמרה לבת שלה, תזכרי שאת יהודייה, אל תשכחי להדליק נרות. גם אימא שלה הייתה לא מאה. בערך. בערך דתייה. אבל, ככה אמרה לה. אז היא גם צוואה, וגם זה הזיכרון האחרון שיש לה מאימא שלה. אז הייתה כל יום שישי סמוך ללילה מדליקה נרות. אבל יודעת שאימא שלה הייתה מבקשת שתזכה שהילדים שלה יהיו מוצלחים. אז האישה הזו הייתה אומרת, יהי רצון שהילד שלה יהיה כמו בן גוריון. ככה הייתה אומרת. יום אחד היה פגישה של החזון איש עם בן גוריון. ובן גוריון התפעל ממנו מאוד, התפעלות עצומה. אותו יום שנפטר החזון איש, בן גוריון פתח את ישיבת הממשלה, לא מזמן ראיתי פרוטוקול של זה, ישיבת הממשלה, שאחד מגדולי הדורות האחרונים שאין כמותו, נפטר אותו היום. כולם יעמדו, כל השרים, דקה דומייה. באמת כך היה. כולם עמדו. וזה התפרסם בכלי התקשורת. אמרה, אם בן גוריון אומר שהחזון איש יותר טוב ממנו, מאותו היום התחילה להגיד, יהי רצון שילדים שלה יהיו כמו חזון איש. היא לא יודעת מי זה חזון איש, חשבה זה איינשטיין. אבל ככה הייתה אומרת. עברו ימים, שנים, בנים שלה בגרו. פתאום יום אחד נכנס בהם רוח טהרה ממרום. לא הלכו לו לסמינר, לא לערכים, שום דבר. פתאום יום אחד הרגישו הלב שלהם מושך אותם לדת ישראל. ואלה שני בנים, תלמידי חכמים. אנשים שלא שמרו שום דבר. זכתה לכזה דבר. רואים כמה התפילה באותה שעה מתקבלת. אולי אם הייתה ממשיכה להגיד בן גוריון, היה יוצא לה אחת כזה. אבל יצאו לה שני בנים תלמידי חכמים, אמרה רוצה כמו החזון איש. זכתה. או אם השעה הזו מקובלת, אפילו שהאישה הזו לא כל כך ראויה, כי היא הייתה מחללת שבת. בזמן הדלקת הנר, יש לזה כוח עצום. זה מאיר כל העולמות כולם. לכן היא מבקשת בקשה באותה שעה, יש לזה תוקף, יש לזה חוזק. יש כאלה רגילים, ספר דברי תורה, מונקאץ', חלק כבר. הוא אומר יש כאלה רגילים שהאישה מכסה ראשה בצעיף. דווקא צעיף. לא משנה, יש לה מטפחת. אבל מכסה ראשה בצעיף. למה? אומר כי צעיף ראשי תיבות, צריכים עמך ישראל פרנסה. וצעיף בגמטריה, נר. אז לכן בהדלקת הנר, שמתכסים בצעיף, זוכים לפרנסה טובה. יש בעיות בבית בפרנסה, לקחת צעיף, בזמן הדלקת הנר תכסה ראשה בצעיף. אפילו שיש לה 70 מטפחות על הראש, לא משנה. צעיף מיוחד להדלקת הנר. כי נר גמטרי הצעיף, ויש בזה סגולה לפרנסה. צעיף רשתבות, זוכרים? צריכים עמך ישראל, פרנסה. זה ראשי תיבות צעיף. לכן, כותב בספר דברי תורה מונקאץ', שאומר שיש בסגולה, וסגולה בדוקה, הוא אומר עליה. עוד דבר יש, כף החיים מביא, טוב שהאישה תיתן שלוש פירוטות לצדקה בזמן שהיא מדליקה את הנר. כמובן,
לפני ההדלקה. למה בהדלקה היא מקבלת כבר שבת? אז מה שהיא תעשה, תיתן שלוש פירוטות לצדקה. למה שלוש? כנגד נפש, רוח, נשמה. והוא כותב שיש בסוד גדול על פי הקבלה. שהיא נותנת שלוש פירוטות לצדקה לפני שמתחילה להדליק את הנר. גם צדקה זה זמן עת רצון. ולכן זה גם כן פועל פעולות. אבל גם על דרך הסוד יש בזה עניין. עוד דבר יש, השלה הקדוש מביא. במסכת שבת שלו, פרק נר מצווה. הוא אומר, אם יש אישה שקשה לה בגידול הילדים, קשת רוח בגידול הילדים, יש לה ילדים שלה בעיות. אחד מוטוריקה עדינה לא טוב, אחד מוטוריקה גסה לא טוב, אחד היפראקטיבי, כל אחד משהו, בעיה. אומר על זה הרב שלה הקדוש, שני לוחות הברית, יש סגולה עצומה. אומר מיד אחרי שהדליקה את הנרות, תיקח ספר שמואל בתנ"ך, תפתח אותו, שמואל א' פרק שני, שם יש את המעשה עם חנה. כתוב שם שחנה התפללה, קשת רוח אנוכי, כל המעשה שם, ותנסה להבין מה שהיא קוראת. והוא כותב שם השלה הקדוש, זה סגולה, גם אם אין לה ילדים, שתזכה לילדים. ואם יש לילדים שעושים לה בעיות, היא תזכה שהילדים האלה יתנהגו בסדר. ויהיה לה מהם נחת. אז זה דבר טוב. אין לך אדם שאין לו איזה בעיה. אז טוב להרגיל, בזמן הזה הרי בעלה לך לשמוע דרשת שבת הגדול. הרב מעריך, תרחה, עתנה, עושה עריכות. בזמן הזה תקרא מה? מה בכך? זה קוראים 5 דקות, 7 דקות מהבנה. זה זמן איכותי, זמן מיוחד מאוד. לכן זה דבר של סגולה. טוב והגון לפי דעת השלה הקדוש, אגב הביא את זה גם כף החיים, סימן רס"ג ג', אומר זה סגולה בדוקה. לעשות את הדבר הזה, לקרוא את הפרק שני, פרק שני של ספר שמואל א', המעשה עם חנה. וזה סגולה לדבר הזה. הדלקת הנר, מדליקים אותו בכל החדרים שמסתובבים בהם בשבת בליל שבת. כי כל טעם הדלקת הנר, משום שלום ביתו, כך הביאה הגמרא בשבת דף כ"ג, שלא ייפול מאיזה משהו, יש משהו באמצע הדרך, הוא לא יראה אותו, יכול ליפול, ייכשל וליפול. באחד הפחתים, באחד הבורות שיש לו בבית. היום הרצפה שלנו יותר חלקה. אבל בזמנם זה היה ככה, קצת עפר, מטאטאים אותו עם שישי. לפעמים אבן בולטת, לפעמים משהו, האדם יכול ליפול, אבל גם היום אפשר ליפול, כי התרגלנו לרצפה חלקה. ממילא האדם יכול ליפול מדבר קטן. לכן, הדלקת הנר בשבת, בכל החדרים שבהם מסתובבים בשבת. בזמננו, גם בגמרא יש, בפסחים דף מ"ג, ומרן פסק את זה בזמן תר"י, מדליקים בלילי יום הכיפורים, אפילו במבואות האפלים, ברחובות, לא יכבו את הפנסים, אלא יהיה בכל מקום, גם בליל שבת, כדי להאיר על הארץ. כי זה כבודה של שבת, שהכל מואר, ואדם הולך ולא נופל. בזמננו יש לנו חשמל, ברוך השם. לכן, גם אם האדם ידליק רק נר אחד במקום שסועד שם, ידליק בשאר החדרים איזה מנורה קטנה. גם אם לא ידליק, רוצה, הוא לא נרדם בחושך. באור לא נרדם, רוצה חושך. אז ישים במסדרון, במבואה, איזה אור. כדי שאם הוא יפתח את הדלת, יקרין לו האור בפנים, יוכל לראות מה הולך שם. כך מביאים הפוסקים. אז לכן מן הראוי שידליק אור בכל מקום שנמצאים בו בליל שבת. עיקר הברכה תהיה על הדלקה של מקום האכילה. אבל מקומות אחרים, זה לשופר דמילתא. זה שיהיה לתוספת אורה, זה נותן יופי. אבל זה לא עיקר החיוב. עיקר החיוב ההדלקה יהיה במקום ששם אוכלים. אחרונים מדברים לגבי אירוח בשבת. לא אדבר לגבי אדם שמתארח, אם ידליק או לא ידליק, זה סעיף מפורש בהמשך.
אבל כשמתארחים בשבת באיזה מקום, ויש סעודה המונית, נגיד שבת חתן, יש חדר לגברים, חדר לנשים. עכשיו איפה ידליקו את הנר? בחדר של הגברים או בחדר של הנשים? מצד אחד, אדם קרוב אצל עצמו. היא הדליקה, רוצה להדליק ליד העיר, רוצה ליהנות מהאור. מצד שני, הקידוש נעשה בחדר של הגברים. בשאלות ותשובות אז נדברו, חלק י"ג סימן ג', הוא מביא ואומר שטוב להדליק דווקא בחדר ששם נעשה הקידוש. היות ובזמן הקידוש מסתכלים על הנרות כמו שהביא מרן בסימן רש עין א', לכן טוב שהנרות יהיו נמצאים במקום ששם עושים את הקידוש. אז ההסתכלות באה מיד על האור הנר. אבל אם האישה רוצה שהאור הנר יהיה לעצמה, לידה, אז יכולה לעשות כך. היא תדליק במקום ששם יושבות הנשים, שם תברך, ובלי הפסק דיבור, תרוץ למקום של הגברים איפה שיהיה הקידוש, וגם שם תדליק את הנר. הקטע השני בלי ברכה. הראשון היה עם ברכה, העיקר שבזמן הקידוש יהיה אור הנר שאפשר להסתכל עליו בזמן הקידוש. כך הוא אומר הרב, וזה פתרון יפה. מרן אומר, יש מכוונים לעשות שתי פתילות, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמו. אנחנו יודעים שיש לנו עשרת הדיברות בתורה, אבל יש שינויים בין עשרת הדיברות שכתוב בפרשת יתרו לבין עשרת הדיברות הכתובים בפרשת ואתחנן. בפרשת יתרו כתוב זכור את יום השבת לקדשו, ואילו בפרשת ואתחנן כתוב שמור את יום השבת לקדשו. שמור זה ייסורי לא תעשה, שאסור לעשות מלאכות בשבת. זכור זה לזכור את השבת. לזכור זה הקידוש או הבדלה בצאתו. זהו זכור. אבל כל אחד שואל את עצמו, טוב, מה השם אמר באמת? זכור אמר או שמור אמר? אומרת הגמרא בשבועות דף כף, בראש שנה דף כ"ו, שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. מה שאין הפה יכול לומר ואין האוזן יכולה לשמוע. כלומר, השם אמר גם זכור גם שמור, ונעשה לנו דרך נס, ושמענו גם שמור גם זכור, ביחד. הפה לא יכול לדבר, אם אמר שמור, איך יהיה זכור? מה, אות יעלה על אות? אבל אז היה נתן, קיבלנו חושים מיוחדים, שיכלנו גם לשמוע גם זכור, גם שמור באותו מילה. זה נקרא שמור וזכור, בדיבור אחד נאמר. מכאן למדו הרבה דברים. בגמרא בשבת דף ל"ג, לגבי שתי אגודות של בשמים, שלקח אליהו הנביא וראה רבי שמעון בר יוחאי, סיפרנו את זה פה. כותב הכל בו בזמן כ"ד, שמכאן גם כן, לעשות דווקא שתי נרות. שני נרות, שתי פתילות שיהיה, להדלקת של שבת, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. הטור אומר, אם תשים לב, סימן לסמ"ג, תשים לב, כל ענייני השבת הן כפולות. יש בשבת קורבן שני כבשים. שני כבשים, אחד כנגד שמור, אחד כנגד זכור. לחם הפנים, גם שניים, אחד כנגד שמור, אחד כנגד זכור. עוד אומר, המזמור של יום שבת הוא גם שני שירים. מזמור, שיר. פעמיים כתוב שירה בתוך מזמור אחד. מזמור, שיר ליום השבת. הנה לנו שיש פעמיים שירה ביום שבת. לא לחם הפנים. אמרתי לחם הפנים. לחם הפנים, לא. לחם משנה. לחם משנה, גם הוא עושים אותו כפול. או שעושים לו כמו לחם הפנים שתי פנים, או סתם שתי חלות. אבל בכל אופן, לחם משנה, זה מביאים בשבת. אז בשבת יש הכל כפול. כל דבר הוא כפול. לכן, כדי לבסס את העניין הזה של זכור ושמור ודיבור אחד נאמרו, אנחנו עושים כל הדברים כשיהיו כפולים. אותו דבר לעניין הדלקת נר שבת.
מעיקר הדין, מספיק נר אחד. כמו בחנוכה, נר יישוב איתו. אבל נהגו ישראל, בכל מקומות מושבותיהם, להדליק שני נרות. אחד כנגד זכור, ואחד כנגד שמור. יש טעם יפה, שמביא אותו הכל בו, בסימן כף דלת. והוא אומר כך, כמה איברים יש לגבר? רמח איברים. לאישה יש רבן איברים. רש נון בית. כלומר, 252 איברים. ולגבר יש 248 איברים. רמח. מה יש לה תוספת? הגמרא ברכות דף ו' מביאה, יש לה שני צירים ושתי דלתות. אז מי רמח? תוסיף עוד ארבעה. הגעת לרש נון בית. תעשה רש נון בית 252 ועוד רמח 248, כמה הגעת? 500, נכון? 500 פעמיים נר, כמה זה בגימטריה? 500. כל נר זה 250. נר לאיש, נר לאישה. לכן, אומר, זה הסיבה שנוהגים גם כן להדליק שני נרות. כלומר, לא יפחות משני נרות, זה לא חובה, אבל זה כבר הפך להיות מנהג ישראל קדושים. אם אין לו, אין לו, מה נעשה? אבל אם יכול, צריך להדליק שני נרות. לא אמרנו שימכור כסותו בשביל שני נרות. כי מספיק נר אחד. אבל נהגו להדליק שני נרות. אחד כנגד זכור, ואחד כנגד שמור. עוד דבר, כף החיים אומר, היות ובשבת יש לאדם שני נשמות, שתי נשמות, נשמה אחת הרגילה שלו. נשמה שנייה זה נשמה יתרה. כנגד זה גם כן מדליקים שני נרות. אחד כנגד הנשמה הרגילה, אחד כנגד הנשמה היתרה. זה עניין חשוב. עוד אומר, יש לנו נפש, רוח, נשמה. יש לנו נפש רוח נשמה זה בחינת הלילה, ויש נפש רוח נשמה של בחינת היום. כלומר, שניהם נקראים באותו שם, אבל בלילה מקבלים מסוג מסוים של נפש רוח נשמה, ליל שבת, ובבוקר אתה מקבל עוד פעם נפש רוח הנשמה של סוג אחר. אז אומר, כנגד פעמיים נפש רוח נשמה, מדליקים שני נרות, נפקא מינה. למה כף החיים מתאמץ בדבר הזה? גם יש אדם אחד שהוא לא נשוי. הרי למה אמרת נר נר? נר אחד כנגדו, נר אחד כנגדה, אבל יש אחד לא נשוי. אז הוא אומר, מה, אני אדליק נר אחד? אתה רוצה להדליק רמח נרות. אבל למה אני אדליק שני נרות, אחד כנגד אישה? איפה האישה? טוב, קודם כל, זה שאלות של אדם שהתייאש כבר. כי אם לא, אז הוא אומר, זה, אני מתפלל שתבוא. וגם השעה הזו ראויה, יכול להתפלל. ויזכה. השעה הזו גדולה מאוד. אבל בכל אופן, הרב חידה, בסימן רס"ג בספרו, פרקי יוסף, נשאל שאלה מאוד מעניינת. היות והתפילה מקובלת ביותר, בעל אחד היה לו בעיות, כל מיני דברים, מצא הזדמנות שאשתו התאחרה קצת בהדלקת הנר, קפץ והדליק את הנרות. היא תבעה אותו לבית הדין, אצל הרב חידה. הגמרא מביאה בחולין דף פז, שאדם שהוא גנב לשני מצווה, חטף מצווה, משלם 10 זהובים. ולכן הוא טוען, היא טוענת, שישלם לה 10 זהובים. חטף תלת המצווה, אבל הוא אומר, אני התפללתי בשביל כולנו. לא מעניין, זה יש לי הזכות שלי. הרב חידה פטר אותו. מסיבה אחת, כי הדלקת הנר לא שייכת לאישה. גם אם אדם אין לו אישה, מדליק את הנר. הדלקת הנר, היא צריכה להיות בבית. כלומר, שלא ייפול באחד הבורות, באחד הפחתים. זה צורך הבית. לכן, נכון שלאישה יש זכות קדימה, בגלל שהיא קיבתה אורו של עולם. שנתנה לאדם הראשון לאכול מהעץ הדעת, גרמה לו מוות. אמר לו, ביום אכולך מנומות תמות. אז זאת אומרת, האדם הראשון נחשב כמו אור, אור העולם היה. והיא גרמה לכבות את האור של העולם.
אז לכן היא עכשיו כל שבת בדליקה. כי מתי היה החטא? ביום שישי. קרוב לשבת. רק ביום שישי נאסר לו לאכול מעץ הדעת. היה מגיע שבת, היה אוכל מעץ הדעת. עץ הדעת זה היה ענבים או חיטה בגמרא בסנהדרין דף עין. לכן אנחנו מתקנים מאז וקדם את חטא אדם הראשון. האישה מדליקה את הנר. הופעה חלה. למה? כי אכלה חלתו של העולם. הוא נקרא חלה של העולם, כמו תראו מה היה. האישה מתקנת וגם אנחנו מתקנים. עושים לחם, קידוש, או על הפת או על היין. למה דווקא? קידוש על הפת או על היין? כי היין כנגד הענבים, שזה היה עץ הדעת. אז אנחנו עושים קידוש על היין לתקן עמון עץ הדעת. וגם כן הלחם שאוכלים בליל שבת, חייבים לאכול פת בסעודות שבת, הראשונה והשנייה. אם אפשר גם השלישית, הנה מה טוב. אבל בכל אופן הראשונה והשנייה חייבים באכילת פת. למה? כדי לתקן את העניין הזה של עץ הדעת שחטא בו האדם הראשון. כל המניעה שלו מלאכול מעץ הדעת היה עד השקיעה. הגיע לשקיעה, היה מותר. יש ספר אחד, כתב אותו רבי דוד הכהן. מכירים? לא מכירים. רבי דוד הכהן מג'רבה. זה עיר הכהנים. כל הרבנים שמה הכהן. היה גאון גדול, חיבר ספר שלום דוד. היה אבדין של טוניס, של ג'רבה. הרב מביא מדרש, כתוב במדרש ככה: שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה כנסת מיטה על אדם הראשון? אמר להם: מצווה קלה ציוויתיו ועבר עליה. מה השאלה ומה התשובה? מה, אתם לא בהתרחשות? לא יודעים שציוויתי אותו לא לאכול עץ הדעת, אכל? למה כנסתם את האדם הראשון? ברוך הבא לעירנו. מה, אתם לא יודעים מה היה בעולם? ציוויתי אותו לא לאכול. מה השאלה בכלל? זו שאלה אחת. עוד, מה אומר להם? מצווה קלה ציוויתי? למה היה לו מצווה אחרת חמורה? מצווה אחת היה לו. היא קלה? תראה איזה ניסיון היה לו. למה היא נקראת מצווה קלה? אומר הרב פירוש מתוק מדבש. אומר כך: חווה מאוד רצתה לאכול מעץ הדעת. היא הייתה מפולפלת. פלפולים. מה עשתה? אמרה: מכל עץ אשר בגן אכול תאכלו. עץ הדעת לא תאכלו. טוב? בתורה כתוב: אחרי רבים להטות. מכאן למדו בזבחים דף עין א', שכל דבר בטל ברוב. לקחה הרבה פירות, עשתה ככה איזה ארגז גדול, שמה עץ הדעת, ערבבה אותה, מכניסה את היד, לא פותחת עיניים, ולקחת לאכול בעץ הדעת. ואכלה מעץ הדעת. חכה נתנה גם כן לאדם הראשון. אכל גם הוא מעץ הדעת. בטל ברוב או לא בטל ברוב? בטל ברוב. מלאכי השרת שואלים את הקדוש ברוך הוא: ריבונו של עולם, צודק אדם הראשון. מפני מה כנסת מיטה על אדם הראשון? בטל ברוב, בתורה שלך כתוב, אחרי רבים להטות. מה אתה רוצה? ביטלה אותו ברוב? טוב, אין מבטלים איסור לכתחילה. בסדר, אין מבטלים איסור לכתחילה. זהו, מדרבנן. אתה כונס עליה מיטה? כאילו עברה איסור דאורייתא, נכון. שמע פי הגבורה זה איסור דאורייתא. אבל לדבר דרבנן, אבי. תרץ להם, מצווה קלה. ציוויתיו ועבר עליה. מה זה קלה? מצווה חמורה זה שנוהגת לעולם. מה מצווה קלה? היה רק בשבת, ביום שישי אסור לו. שבת היה יכול לאכול מזה. וכל דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לבטל. אז זה מה שאומר, מצווה קלה ציוויתיו.
אז מה היא ביטלה את זה באלף? תבטל את זה במיליון, זה לא מתבטל. כי זה דבר שיש לו מתירים. ואפילו באלף לא בטל. אז אם כן, מצווה קלה ציוויתי ועבר עליה. עבר על הדבר הזה, לכן נכנס עליו את המיטה. זה פירוש יפה, פירוש טוניסאי. מרגישים את הפלפול שלו, חליפים מאוד. זה הרב אומר. אתה יודע כמה רבנים היה בטוניס בשם כהן? בג'רבה, רק כהן יש. רק כהן. אותו שם יכול להיות 100. אתה כהן מתבלבל, שואל רק איזה ספר חיבר? לפי זה אתה יודע איזה כהן זה. אז אם כן, בכל אופן, אנחנו, פעולות שלנו בערב שבת, לתקן חטא אדם הראשון. אז גם העניין הזה, של הנר, האישה יש לה זכות להדליק ראשונה. אבל זה לא אומר, בגלל שהיא קיבתה אורות של העולם, אבל זה לא אומר שזה שאלה לבדה. אגב, הגאון רבי חיים פלאצ'י, יש לו ספר נקרא ראי חיים. ראי חיים, ספר דירושים, על התורה, שהיה דורש בפני בעלי בתים של איזמיר. מה אני אגיד לכם? אני מתפעל מהספר הזה עד השמיים. כי אני לא יודע אם תלמידי חכמים יכולים להבין את זה. איך הבינו את הדרשות שלו תלמידי חכמים, בעלי בתים של איזמיר? רבנים לא יבינו את זה. הוא מפלפל פלפולים אדירים. הביא פסוק, מקשה מתרץ ועושה פלפולים, דיני ממונות, מבין העזר, מיור ידיעה, מאור החיים, 10-15, 10-15 עמודים, דף, ככה עושה, כל כך ענק היה. עכשיו הייתי בטוח שזה מדובר באיזה בתי כנסת גדולים ונכבדים. על דוגמה ראיתי, דרוש שדרש בקהילת קודש עץ החיים. זה קצת יותר גדול מפה, עץ החיים. היום אין שם את כנסת, בעונות הרבים. עשו איזה אולם סתם, תיאטרון כזה. ספורט, שייך לקהילה. השאירו בספסל אחד ליופי. הכל נשרף, עלה בלהבות פעם. אז קצת שיפצו אותו, אבל עשו אותו ככה. בכל אופן, עץ החיים. דרשות שלמות שרבי חיים פלאצ'י דרש שם. לא מרחק משם יש בית כנסת בתי כהונה. זה בית הכנסת היחיד שנשאר מאז. הוא לא נשרף בשריפה הגדולה שהייתה אז בהסביר בזמן רבי חיים פלאצ'י. ושם יש שטיחים אפילו מאז. זה מקום מאוד מיוחד. אפלי לעשות מקום. מאוד יפה גם. עתיק עתיקה. אז הלכתי שם, עליתי שם על הבמה. למעלה זה, זה עולים, עולים מדרגות. ולראות מה ראה רבי חיים פלאצ'י מלמעלה. היה דורש שם. כמעט שנתיים, עד שבנו את איזמיר שנשרפה, זה בית הכנסת היחיד היה פעיל. לראות מה ראה מלמעלה. אולי מה שרואים משם לא רואים משם. איך לראות. הוא מביא דרושים שלמים שדרש להם. יש לו בית כנסת, נקרא גירוש. זה מגורשי ספרד, הקימו אותו. יש קהילת קודש בעלי בתים. כל מיני מקומות. קהילת קודש פורטוגל, זה הכל בתי כנסת. מקומות קטנים, לא גדולים כל כך. בכל אופן, אחד הדרשות שהוא מביא בספר הזה ראי חיים, ספר מתוק מדבש, פרשת תולדות. הרב מפלפל איך היה מותר ליעקב אבינו לקחת את הברכות של עשיו. מה ההבדל בין זה לבין אדם שחוטף מצווה? אבא שלו אומר לעשיו, לך תביא לי אוכל. אתה גונב לו את המצווה? אתה הולך מביא אוכל? חוטף מצווה, תשלם! על זה שעה הוא פלפל. ואגב זה, הוא נותן פלפול, מביא ראיה מכאן, מדין הדלקת תר של שבת מהרב חידה הזה. ואגב זה, הוא מפלפל, מה הדין? אם היו
היה כמה אחים בעולם ביחד, ואחד מהם מת בלי זרע. אשתו זקוקה לייבום, או לחליצה. ייבום, לוקח אותה אחד האחים, מה שנקרא עושה במאמר, מה זה מאמר? כמו קידושין, אבל אומר לה, הרי את מקודשת לי, במאמר זה, נותן לה מטבע, מקודש לי מאמר זה כדת משה וישראל. הוא לא אומר קידושין, כי באמת, מדאורייתא לא צריך קידושין. לוקח אותו לביתו ודיו. אבל מדרבנן עושים במאמר. עושים קידושין מדרבנן. ואז לוקח אותה, אם מגרש אותה מחר, אין בעיה. מה, למי הזכות הקדימה בעניין הזה? לגדול האחים. הגדול הוא תחילה. לקח, לקח, לא לקח, זה שחרה. לא לקח, זה שחרה, עד הקטן. אומר, מה הדין? כתוב, אם קפץ הקטן וכנס, כנס, זכה. ולמה גמרא לא חייבה אותו? כדין חוטף מצווה. מוכיח מכאן רבי חיים פלאצ'י חידוש גדול. מצווה שהיא מוטלת על שני אנשים, ואחד קפץ, זכה. נפקא מינה. אומר, כיבדו אדם אחד בבית הכנסת בכבוד, תעלה לתורה. זה עשה פרצוף או לא עשה פרצוף, קפץ אדם אחר, עלה. יכול לחייב אותו להגיד לו, אדוני, חטפת לי מצווה? ולא, למה? זה ספר תורה שלך, של בית אבוק? זה ספר תורה, זה ציבור. כל עשרה קוראים בספר תורה. מה אתה יותר טוב ממני? לכן, אם תפס, לא מחייבים אותו. ואחד הראיות שהוא הביא מדברי הרב חידה האלה. הבעל והאישה בבית אחד. מי מחויב הדלקת הנר? שניהם. אם האישה לא נמצאת, מי מדליק את הנר? הבעל. הבעל היה בבית, קפץ, הדליק את הנר. אישה יכולה לתבוע אותו, הרב חידה אומר, לא יכולה לתבוע. למה? כי היות והמצווה מוטלת על שניהם, יש לה זכות קדימה. זכות קדימה לא מחייבת עשרה זהובים. מה כן מחייב? מצווה. אם יש לך זכות מצווה, ואני חטפתי אותה, חייב עשרה זהובים. טוב, מה יעשה עם יעקב ועשיו? אז זה טעינו שמה, איזה פלפולים גדולים ותירוצים. לנסות לתרץ את יעקב ועשיו. האם המצווה הזו הייתה מוטלת רק על עשיו? או גם על יעקב? נכון האם העיקר זה היה הברכה? הוא רצה לתת ברכה. וכדי שהברכה תחול, הוא אמר לו ללכת ולהכין אוכל. או שהעיקר זה היה הסעודה, בגלל שהכנת לו סעודה, אתן לך ברכה. רבי חיים פלאצ'י עושה מזה פלפולים מאוד מאוד יפים. ספר ראי חיים של רבי חיים פלאצ'י. נחזור לעניין שלנו. אבל בכל אופן, מצוות הדלקת הנר היא שייכת גם כשהאדם הוא רווק. כיוון הדלקת הנר שניים, אחד כנגד נפש רוח הנשמה די בחינת לילה, ואחד כנגד נפש רוח הנשמה די בחינת יום. יש כאלה שמכיוון שרצו להרוויח את העניין הזה של שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו, מה עושים? לוקחים את הנר של שבת, מדליקים נר קלוע, ואז זה ממש כמו מקשה אחת, כי זה שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. אם אתה עושה כל נר לבד, אז איפה בדיבור אחד? משנה ברורה מביא את זה. אז למה איפה בדיבור אחד? זה לא דיבור אחד, מגן אברהם גם כותב. אבל אם אתה קולע על שני הנרות ביחד ועושה שמור וזכור ודיבור אחד נאמרו, זה יותר נראה כשמור וזכור ודיבור אחד נאמרו. אבל כף החיים לא ערב לו העניין הזה. הוא אומר, ראינו כמה ראשונים, אגב כל הלכות חנוכה נמצא בסוגיה הזו של שבת, מדף כף א' עד סוף דף כף ג', כף ג', כף ד', מסכת שבת. אומר, כל דיני חנוכה למדנו מנר שבת. ובסימן תרעה, תברש עין א' כתוב, שולחן ערוך, שלא יעשה נר חנוכה כמדורה. אז הוא אומר, אם אתה עושה נר קלוע, אתה בעצם עושה את זה מדורה. זה לא נר בכלל. נר שאמרו נר, ולא מדורה. כך הוא אומר. בא הרב, כנסת הגדולה, רבי חיים ישראל בלווניסטי, חכם לפני כמעט 500 שנה, קצת אחרי דורו של מרן. הוא והשך היו באותו דור, צוותי כהן. הוא אומר שמה שאומרים נר קלוע זה על מנת להביא לבית הכנסת. אבל בבית היו מדליקים נרות נפרדים.
כנראה שזה במקומו ששם היה גר הרב בנבניסטי. הוא היה גר בתחילתו במקום שנקרא טיריה. יש טיריה, מקום אחד, אני לא יודע איפה זה. טיריה, זה מקום בטורקיה, נקרא טיריה, זה כנראה זה כפר קטן. ראיתי מקום אחד כתוב ליד כפר מגדלים. יש לו שם בעברית, זה מוזר גם כן. אבל זה כנראה אחד לזה שאני לא יודע איפה זה. באזור טורקיה. הוא רוב ימיו היה אחר כך באזמיר. הוא היה תלמידו של מהרית. רבי יוסף טיראני. רבי יוסף טיראני היה בנו של המבית. רבי משה בר יוסף טיראני, כי למסבא קראו גם יוסף. רבי משה טיראני. אומר לכם משהו? לא אומר? רבי משה טיראני היה חברו של מרן הבית יוסף, שניהם היו תלמידים של רבי יעקב ברב. והוא היה בר פלוקטה שלו. המבית, ענק שבענקים, הדיין גדול מאוד. הוא היה חולק עם מרן מחלוקות אדירות. אפילו היה מחרף אותו. פעם אחת התווכחו בביאור, אחד הפירושים של רבי יעקב ברב הרב שלהם, כתב מהמבית בתשובה, ועל כגון זה אומרים, רבם דקרו. אתה בפירוש שלך מה אמר רבנו, דקרת אותו, הרגת את הרב שלך. לשון חריפה מאוד. מרן בית יוסף מעתיק את זה. בבדק הבית, בחושן משפט, את הפירוש של המבית. הוא לא אומר שהמבית אמר את זה. תראו מה זה ענף. הוא כותב, ועל זה כתב לו, זה לא טוב כתב לי, ועל זה כתב לו חכם אחד כך, מעתיק את לשונו, את כל הגידופים הוריד, השאיר רק את העניין. משהו פלאי פלאות. ומרן שם דוחה אותו, וחייב היה לסיים בהתקפת הקטנה, אז הוא כותב לו, ומי שפוסק, ראוי לסלקו מדיין. ואת הלשון הזו כתב גם בשולחן ערוך. זה המבית, היה להם ויכוח גדול בשמיטה, ויכוחים גדולים מאוד. ממש בר פלוגתא היה. ובדיוק בינו, היה חסיד של מרן בית יוסף. מהרית, רבי יוסף טיראני, היה חסיד של מרן. ומרן עצמו, סבל הרבה בחיים שלו. ביוסף קארו, סבל עצום ונורא סבל. כל מי שקורא בספרים, כמה, גם מה שהוא כותב עצמו, זה מגיד משרים, כמה היה סובל. הוא, היה שני עניינים שהיו קשים עליו. מצד אחד היה חסיד גדול, פוסק עצום, מסתיר את החסידות שלו, ומצד שני צריך להתמודד עם כל מיני אנשים שהיו לוחמים בו. טענו שלא הבין, כן הבין, ככה. המבית היה הרבה נלחם בו, לא רק הוא. הוא היה יושב בבית הדין של, שהייתה, היה אז בצפת. וראש הרבנים היה המבית. מרן, למרות שחיבר סר שולחן ערוך, אז אמרו שהוא בגלל שיש לו כסף, הוא חיבר שולחן ערוך. הוא היה עשיר, בתחילתו היה עני מרוד. אחר כך התעשר מאיזה מעשה מכתש פעם, סיפרנו. נעשה עשיר ומופלג. ואז התחיל להדפיס את הזבר שלו בית יוסף, כסף משנה, שולחן ערוך. אז היו אומרים שהוא, בגלל שהוא עשיר, אז הוא מדפיס, אבל באמת המבית גדול ממנו. עד כדי כך שזרקו אותו מבית הדין. מרן. ובתוך הספר מגיד בשרים, כתוב שהוא גם זרקו אותו מבית הוועד. מה זה הוועד? כנראה היה איזה מועצת הרבנים. אז צפת הייתה עיר ואם בישראל. היום צפת זה עיר רחוקה. אבל אז צפת היה בה יותר מ-200 רבנים. יותר מ-200 דיינים גדולי תורה, שהם אלה שסמכו את רבי יעקב ברב. שאומרים 200 רבנים נשמח, זה המתי, יש רשימה של ה-200. זה לא סתם אומרים. כולם גאוני עולם, כולם באו מסלוניקי. גאוני עולם היו. סלוניקי או ספרד. זה היה דור אחרי הגירוש. הם טיילו בהרבה מדינות, הגיעו לשעה. זרקו אותו מהוועד של הרבנים. ולכן הלך לכפר ביריה, הרחק עם תחביה מצפת. ושם כתב את הבית יוסף. סיים אותו שם, כתוב שם פה ביריה. כותב, סיימתי אותו ביום פלוני, פה ביריה, כפר ביריה.
זה, עד היום יש את הבית של מרן, איפה שמרן היה, כתב את הספר, שם בכפר ביריה. זה מרן, כמה? כמה סבל, סבל גדול מאוד סבל. רבי יוסף קארו, אין כל זה, בא בנו המבית, בנו של המבית, המהרית, והלך אחרי מרן הבית יוסף. לא הסתדרו העניינים שם בצפת כנראה, ולכן הוא הלך לטורקיה. ושם העמיד תלמידים הרבה, היה ראש שבעה, ואחד התלמידים שלו זה הגאון בעל כנסת הגדולה. כנסת הגדולה, כשמו כן הוא, סט כזה גדול. על כל נקודה בשולחן ערוך או בטור או בבית יוסף, מביא מאות פוסקים ואלפי פוסקים. יכול להביא לך 4-5 עמודים, רק מקורות. כל האחרונים שהיה אז, משהו מפליא לעשות, גם הראשונים. כפשוטו, כנסת הגדולה. כינוס גדול מאוד. זה היה בן של המבית. אז יש לנו המבית, יש לנו מערית. טוב, בכל אופן, כנסת הגדולה, זה כדי שתאום לזה כנסת הגדולה, אמרתי כל זה. הוא אומר שראה אצלו בכפר, טיריה או באזמיר, שלא רגילים להביא נר שהוא קלוע בבתים, רק לבית הכנסת. בית הכנסת היו מביאים נר קלוע. אז הוא אומר ככה, בבית שאתה צריך לצאת ידי חובת הדלקת הנר, שם חוששים לסברה של רמה בסמנת דבר שעין א', שיזהר שלא יהיה כמו אבוקה. אבל בבית הכנסת זה כבדו השם באורים. לכן שמה אפשר להביא נר כזה, ועד רבה, להראות ששמור וזכור בדיבור אחד נאמר הוא, שאדם לא יבוא יגיד, אני רוצה השבת רק בשביל המעדנים שלה. אבל הוא רוצה אחרי זה לסוע בשבת. ואין דבר כזה. זכור ושמור בדיבור אחד נאמר הוא. שבת צריכה להיות שלמה. לכן היו רגילים להביא נר לבית הכנסת, קלוע. היום לא מביאים, לא קלוע ולא קלוע. מוצאי שבת מביאים קלוע, אבל גם לא בשתי נרות, אלא יש בה יותר אבוקה. כי שם זה על מנת שיהיה אבוקה. כן. אגב, גם בנר הזה שמביאים מוצאי שבת, סגולה גדולה יש בזה. יש בספר מקבציאל, שכתב רבי יוסף חיים, נתפס מקרוב. שם כתוב שהוא מביא את רבנו הארי המפורסם, בטעמי המצוות, שאומר שהיה להם שראוי שכל אדם יקנה בדמים יקרים את הזכות לעשות הבדלה בבית הכנסת ולהביא נר במוצאי שבת. רבי יוסף חיים כותב שיש להם חזקה מאבותיהם, כמה חזקות היה להם למשפחה הזו. הוא לא היה רב העיר, רבי יוסף חיים לא היה רב העיר של בגדד. היה פוסק מפורסם, שולחים לו מכתבים והוא שולח, אבל רבני העיר היו חכמים אחרים, כל מיני רבנים היה בתקופתו, הוא לא היה הרב. הרב בעל בני אהרון היה רב העיר, היה רבנים האלה, הוא לא היה הרב של העיר, למרות שתחשבו בדעתו מאוד, אבל לא היה רב העיר. אז איך היה דורש בפטרקסט הגדול? היה להם חזקה. 4 שבתות השנה, שבת קלה לפני שבועות, שבת הגדול לפני פסח, שבת זכור, שבת תשובה, היה דורש אותם בטקסת הגדול. מה החזקה? נועלים כל בתי הכנסת של בגדד, וכולם צריכים לבוא רק לסליל כבירה, בטקסת הגדול. ושם היה דורש 4 שבתות השנה. זה חזקה שמאבות אבות אבות אב. מרבי אליהו חיים, מרבי משה חיים. עוד חזקה היה להם, העירוב שעושים אותו בעד כל בני העיר. היום כל אחד אומר אני עושה עירוב. טוב, אבל אז היה צריך לעשות העירוב בבית הכנסת הגדול. מי עושה אותו? לא רב העיר. לא חכם שמעון אגסי היה רב העיר. לא הוא. אלא מי היה עושה? היה עושה אותו רבי משה חיים. רבי משה חיים כן היה רב העיר. אבל זה הפך להיות אצלם המשפחה חזקה. וגם רבי אליהו חיים שלא היה רב העיר, וגם רבי יוסף חיים בנו, הם היו עושים את העירוב של החכם. דבר נוסף היה להם חזקה, זה. כך הוא כותב. להביא נר להבדלה ויין לקידוש ולהבדלה. היו עושים קידוש גם בבית הכנסת. הם כבר לא עושים, כי אין אנשים שגרים בתוך בית הכנסת.
יש תוספות ארוך בזה בסחן דף קוף א', ובכל אופן, אבל הבדלה עושים בית הכנסת, מנהג הספרדים לעשות, חוץ מקומות שנהיו מודרניים הפסיקו לעשות הבדלה בית הכנסת, ולא יפה עושים, כי יש אנשים שלא עושים הבדלה בכלל בבית, אם אתה לא תעשה להם לא ישמעו. בפרט יש בחורים הרצים לצוד החופים מיד אחרי בית הכנסת, הולכים מיד, הולכים. אז זה יכול להיות דבר כזה שלא ישמעו הבדלה. לכן מן הראוי לחזור, כבוד הירים, כבר אין לגרון. בטח, ירים יותר מה שהיה. טוב. ככה. כשר הדור לפני המלך, וטובה אני בעיניו, יאללה. אז מכן זה היה חד... זה אומר ככה לעמה. טוב, אז כן, זה החזקה שהייתה להם, היו עושים אותה. אז להביא נר להבדלה זה חשוב. אז היום אף אחד לא מוכר את זה, אבל אם יש לאדם הזדמנות ואפשרות בעולם שהוא זה שיזכה להביא את הנר הקלוע לבית הכנסת, הוא לא יודע איזה מעלה יש בזה. אם רבנו הרי אומר לקנות את זה בדמים יקרים, הוא לא כתב על הרבה מצוות לקנות בדמים יקרים. כמה שאני זוכר, שני דברים: ספר כל נדרי ואת הדבר הזה. אז זה מראה כמה מעלת הדבר הזה. מי יביא את היין להבדלה לבית הכנסת? היום אף אחד לא קונה. אצלנו עושים, לא יודע. כל שבת, כל מוצאי שבת, מקום אחר, ניגון אחר, פעם רסט, פעם עג'ם, פעם חיג'אז, ודאי. איפה שלא עושים, תנהיג להם שיעשו. ראוי שיעשו, ראוי, בכל אופן, הבאת היין הזה, יש בה סגולה. אני גם לא יודע, אבל הרבי נוהרי אומר סגולה גדולה. מה הסגולה? לא גילה. חבוד יעלה ויבוא. אז קרובים, צור. איך יוצאים פה?